אני חושבת שסיימנו עם פנים, בואו נעבור לאיפור עיניים ונתחיל עם גבות. אז לגבות יש לי כאן שני מוצרים, המוצר הראשון זה עיפרון כזה למילוי גבות, עיפרון רגיל עם מברשת כזאת קטנה על המכסה, וכאן אני רוצה לתת לכם גילוי נאות קטן, לגבות שלי לא מתאים עיפרון גבות, בטח לא עפרונות כאלה, הם לא נותנים לי את התוצאה שאני רוצה, הם קשים מדי בשבילי, לא נוח לי לעבוד איתם, אני לא הכי בעולם אוהבת את הפורמולות שלהם, הם קשים כאלה קצת, והגוון שלי יש הוא גוון 103, זה עיפרון נורא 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 קשה. אם אתן רוצות עיפרון שיתלוש לכן שערות, זאת אומרת אם יש לכן יותר מדי שערות בגבה ואתן רוצות לתלוש קצת, אני חושבת שזה מוצר מעולה בשבילכן, אז אין לו פיגמנט כל כך, תראו, אין לו, לא יודעת, מוצר מיותר, לא חושבת שגולדן רוז יכולים להתיימר לייצר מוצרי גבות טובים ומצליחים, כשיש בשוק היום כל כך הרבה אלטרנטיבות קצת יותר יקרות, או הרבה יותר יקרות, אבל הרבה יותר שוות, אז לא, זה לא מוצר שהתחברתי אליו, זה מוצר בנות, זה נקרא גולדן רוז לונג סטי ליקוויד ברו ליינר. מה חשבו בגולדן רוז כשיצרו את הדבר הזה? לא, זה פשוט בדיחה. זה מין מוצר כזה עם קצה מחודד, שאתן מכירות טושים לגבות, יש דבר כזה שזה ממש כמו טוש ואתן מציירות איתו שערה שערה, לא יודעת אם אתן מכירות מוצר כזה, אבל הוא קיים, הוא לא קיים בארץ, אבל הוא קיים. אז זה משהו שאמור מתיימר להיות כזה. אז זהו, שזה לא. הגוון שלו על פניו נראה בסדר, אני חושבת שזה גוון אחד, כן, זה גוון מספר 01, כאילו הבלונד. הגוון שלו נראה בסדר, אבל זה לא טוש. האפליקטור הזה פשוט עבה מדי. טוש הוא דקיק, הוא פיצה כזה, הוא קטנצ'יק, אפשר לצייר אותו ממש קו דק דמוי שערה. עם זה אפשר לצייר קו עבה דמוי, לא, לא, לא שערה, שערה מאוד מאוד עבה. ממש ממש לא, אי אפשר למלא איתו שום דבר. עכשיו תראו, בגלל שאני בן אדם כזה יצירתי ואני כן מוצאת כל מיני פתרונות לא שגרתיים למוצרים, אז כן הייתי יכולה למצוא לו איזשהו פתרון, אבל אני יוצאת מתוך נקודת הנחה שהצופות שלי לא רוצות להסתבך עכשיו במוצרים, רוצות לקחת מוצר, לעשות 1, 2, 3 וגמרנו ולקבל תוצאות. אז אני לא אלאה אתכן יותר מדי במה יכולתי לעשות אם היה לי שעה זמן וסבלנות וכוח להשקיע. מוצר מיותר, לא הבנתי את הפואנטה שלו, לא ממליצה לכן להשקיע בו את כספכן בכלל. מוצר נוסף שאני לא ממליצה לכן להשקיע בו את כספכן זה עפרונות כאלה, עפרונות בסטיק, זה עפרונות עיניים ג'מבו כזה. אז הגוון 57, אין טעם להראות לכן את זה על היד, כן, אתם פשוט לא תראו שום דבר. פורמולה כזאת לא מובנת ולא ברורה ואין פה גוון ו... אני לא יודעת למי זה כאילו יכול להתאים, אם אתן רואות צבע נדיר ומיוחד שאתן רוצות לנסות אז אולי, אבל הגוון הזה הוא ממש ממש לא שווה. עכשיו עם הגוון הזה החום, הסיפור שלי איתו הוא כזה, כשקיבלתי אותו עשיתי סוואץ', אמרתי מגניב, גוון יפה, זה סוג של חום טופי עם נצנצים בפנים, שמים את זה על גלגל העין ואז אפשר לטשטש אפילו עם אצבע וכאילו זהו, זה אמור להיות נחמד, אבל ניסיתי אותו פעם ראשונה כשקיבלתי אותו, אמרתי סבבה, אפשר לשחק איתו, ואז לא נגעתי בו איזה שבוע, או יותר משבוע, ואז הוא פשוט התייבש ונשבר. אני לא יודעת אם אתן יכולות לראות, אבל הוא שבור. אני לא מתכוונת לחדד אותו, אני לא מתכוונת להתעסק איתו. הפורמולה הזאת לא מוצאת חן בעיניי, לא חושבת שהיא שווה את הכסף. אני גם לא חושבת שהצבע שלו כזה יפה ומיוחד, שווה לשבור את הראש ולנסות להוציא אותו החוצה ולחדד אותו מיליון פעם. לא, לא יודעת. סורי. המוצר הבא שאני רוצה להראות לכם זה את הפלטה הזאת, רביעיית צלליות, אצלי בגוון מספר 7. ותראו איזה צבעים יפים. אני כשראיתי את הצלליות האלה אמרתי כזה אני רוצה. כזה. צבעים מהממים ממש. אני עשיתי טוטוריאל עם שלושת הגוונים האלה כאן. אני אשאיר לכם לינק אם תרצו לראות, טוטוריאל כזה של מעושן אדום. אם אתן אוהבות ומתחברות לגוונים האלה אז תוכלו לראות. מאוד אהבתי את הפיגמנט של הצללית.
שוב, ברמת גולדן רוז, כן, אני לא יכולה להשוות אותו לפיגמנט של לא רק, נגיד, שאני מאוד אוהבת, אבל יחסית לצלליות כאלה שגם לא עולות יותר מדי יקר, אהבתי את הפיגמנט, ממש התלהבתי מהפלטה, ואם אתן מרטיבות מברשת אז בכלל אפשר להוציא מהגוונים האלה עולם ומלואו, אבל אני לא זוכרת אם הסרטון הזה עלה לערוץ או לא עלה לערוץ, ניסיתי לעשות עם הצללית הזאת איפור במדריך אחר, והיא אכזבה. אבל אכזבה ממש. היא כאילו לא מספיק זהב, אין לה מספיק פיגמנט על ה... גם בסוואץ' ובטח לא בעיניים. אני חושבת שכן, עלה סרטון עם האיפור הזה שניסיתי אותה ושמתי ואני כזה נלחמת איתה ונלחמת איתה, ובסוף לקחתי צללית של מורפי ושמתי מעל וזה היה שמיים וארץ. בגדול, הצלליות סבבה, קחו בחשבון שאם אתן קונות רביעיות של צלליות, תבדקו אותן אחת אחת, וכשאתן עושות סוואץ', סתם טיפ ממני, אל תעשו כמה פעמים, אוקיי? תעשו פעם אחת ותראו איזה רוויה של פיגמנט יש לכן על היד, ולפי זה תחליטו, כי לפעמים אנחנו עושות סוואץ'ים ואז עושות את זה כמה פעמים, באמת על היד זה נראה וואו, ואז מגיעות הביתה, ובפועל זה נראה... אז זה פשוט קורה בגלל שעושים כמה פעמים סוואץ' עם אותה צללית ובעצם מעמיסים אותה יותר. לשיקולכן, תחליטו מה אתן מעדיפות ואם זה שווה את ההשקעה שלכן. אני רוצה עכשיו לעבור לאייליינרים ויש לי כאן זוג, אז אני אתחיל קודם כל עם זה, זה נקרא דיפ ליינר, וכאן האפליקטור שלו זה בדיוק אותו אפליקטור כמו של הדבר הזה לגבות. זאת אומרת, על הפנים. אי אפשר לצייר אותו, אני בכל אופן לא מצליחה לצייר אותו אייליינר כזה חלק ואחיד, כי אתן עושות קו ואז הקו שלכן מתפצל בגלל שהוא נורא עבה, אז זה נראה דאבל כזה קו. בקיצור, לא ממש בדקתי את האייליינר הזה בגלל האפליקטור הנוראי שלו, אז יאללה ביי. והאייליינר הנוסף זה נקרא Precision Eyeliner Intensive Black Waterproof בלה בלה בלה, קוויק דריינג, לונג לסטינג וכאלה, וזה ממש ממש טוש, וכאן אני חייבת להגיד שהאפליקטור מושלם, הוא מהמם, אפשר לעשות אותו קו דק דק דק, אפשר לעשות אותו שפיץ, מאוד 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 אוהבת, אבל קחו בחשבון, אם אתן מכירות דבר כזה שאתן מנסות אייליינר על היד, ואז הפורמולה מתחילה להתפזר כזה ולהתפצל בין החריצים שיש כאילו בעור, מכירות את יודעות על מה אני מדברת? אז זה מה שקורה עם האייליינר הזה. זה אומר שהוא לא יעמיד על כולן. יכול להיות שעל חלקכן הוא באמת יעמיד ומצוין. זה גם נורא תראו איזה בסיס אתן שמות מתחת. אם הבסיס שלכן אטום ועמיד, אז אני חושבת שזה יהיה בסדר. אם הבסיס שלכן לא מספיק אטום ועמיד, אני חושבת שהוא כן יכול לזוז לכן במהלך היום. קחו את זה בחשבון. מבחינת האפליקטור מאוד היה לנוח, מאוד הסתדרתי איתו. מבחינת הפורמולה פשוט אתן מכירות את העיניים שלכן יותר טוב ממני, זה בטוח. על בסיס כל מה שאמרתי, אתן צריכות להחליט אם יש לו סיכוי להיות תמיד על האפפיים שלכן או אין לו סיכוי כזה. מוצר הבא שאני רוצה להראות לכן זה מוצר שנקרא מסקרה. זו מסקרה, זה נקרא Wonder Lash P12 Volume and Lash Lift Mascara פלוס פרו ויטמין B5, ממש כמו בשמפו פנטן פרו וי. זאת המסקרה. עכשיו, אני השתמשתי בה כבר בכמה סרטונים, אני חייבת להגיד לכם שאני אהבתי אותה. אממה, קודם כל ככה נראית המברשת, מברשת ככה גדולה עם מלא שיער, מסקרה שבאמת מסרקת את הריסים. אני חייבת להגיד לכם שמאוד אהבתי את האפקט שהיא נתנה. היא הצליחה גם להרים את הריסים שלי, שזה ממש ממש אתגר, כי הריסים שלי כזה בדיכאון קליני תמיד ומסתכלים למטה. אז היא הצליחה להרים את הריסים שלי, הצליחה לעגל אותם קצת. זה החזיק מעמד כל הזמן, זאת אומרת ברחות זה לא נשבר ונפל בחזרה. אז בקטע הזה אני ממש אהבתי אותה. היא הוסיפה לי, היא לא הוסיפה לי אורך, אבל הוסיפה לי קצת נפח, שזה מה שאני רוצה. אורך ברוך השם יש למי שלי. אבל הפורמולה שלה יבשה מדי בשביל מסקרה חדשה. אני חושבת שהחיי מדף שלה, החיים שלה בתיק איפור שלי יהיו קצרים יחסית. מי שקונה אותה ומי שמנסה אותה צריכה ככה כל הזמן להשתמש רק בה, לגמור אותה, לזרוק אותה ולעבור למסקרה הבאה.
כי היא פשוט מתייבשת מהר. אז יכול להיות שאחרי חודש המסקרה הזאת כבר לא תהיה שימושית, כי היא תהיה יבשה מדי. לא יודעת, אני חושבת שאני מאוד אשמח להמשיך להשתמש בה. וכן, זה לגבי המסקרה. והמוצר האחרון שאני רוצה לסיים איתו את הסרטון הזה, זה השפתונים הנוזליים של גולדן רוז. אם אתן צופות קבועות שלי, אתן יודעות שאני עפה על הפורמולה הזאת, טילים. ויש לי כאן שלושה גוונים ואני רוצה להראות לכם סוואצ'ים. הגוון הניודי הוא 01. ניודי מהמם, הפורמולה הזאת הכי טובה לשפתיים שלי שניסיתי ever. אפליקטור על הפנים, אני תמיד נעזרת במיוחד כאן בזוויות, אני תמיד נעזרת במברשת. אפליקטור קצת עבה מדי ולא היה לי ממש נוח למרוח. יכול להיות שלכן יהיה כן נוח, זה משתנה מאדם לאדם. אבל הפורמולה מדהימה, אני אוהבת את השפתונים האלה. זה מספר 1 כמו שאמרנו, זה מספר 4. זה צבע מושלם, אין, אני חייבת להשתמש בו באיזושהי הזדמנות קרובה. זה גוון מספר 4 וזה גוון מספר 5, והשפתון הזה היה בטופ 5 של שפתוני חורף. חולה על הגוון הזה, הוא כזה יפה. זה גוון מספר 5, מהמם. וזהו, נראה לי סיימתי את כל המוצרים שיש לי להראות לכם. אני מתה לדעת באיזה אורך יהיה הסרטון הזה, ממש סקרנית לדעת. אני מקווה שהסרטון הזה עזר לכם ככה להבין מי נגד מי ולגבש החלטות ולהחליט איזה מוצרים אתן רוצות לנסות ואיזה מוצרים אתן ממש לא מתכוונות לנסות. אני מאוד אשמח לשמוע את הפידבק שלכם מתחת לסרטון בתגובות. אם אתן עדיין לא רשומות לערוץ שלי, אז אני מאוד אשמח אם תירשמו. והסרטון הבא, אני לא יודעת אם הוא יהיה הבא בתור או הבא בקרוב, זה הולך להיות סרטון על מוצרי גבריני, שגם החברה הזאת עושה המון רעש עכשיו בפייסבוק בכל אופן. אז שווה לחכות ויש לי מה לחכות. תודה רבה שצפיתן ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי.